אני לא עכשיו באה לפתח איזשהו מחאה פוליטית, זה גם לא העניין שלנו, אבל אנחנו בשטח, אנחנו רואים את הדברים ממקור ראשון, ומה שמדברים כאן באולפנים ומה שמדברים בדרג המדיני פשוט לא מתכתב עם המציאות, ואם אנחנו ממשיכים כמו שאנחנו ממשיכים כרגע, אנחנו במסלול התאבדות. אני מקווה שמי שיושב כאן ומי שיושב בבית וצופה מבין שאנחנו במלחמת קיום, ואם מדינת ישראל לא תשנה את המדיניות שלה להפסיק להיות רופסת ולהיות יותר אמיצה ולעשות החלטות אמיצות ולא לחזור על דברים שניסינו בעבר ולא עובדים, אנחנו בדרך לכישלון שהוא אדיר, וזה גם השבת החטופים אבל זה גם השבת הביטחון. אני מציע לכל מי שחושב שצה"ל פועל ברפיסות פשוט להיכנס פנימה ולראות את הפעילות של החיילים. בבקשה. אם מה שאת אומרת בעצם לא הולכים יותר חזק, לא נכנסים, לא גומרים את חמאס כפי שאת רוצה לראות, לא ממוטטים אותו, לא מחזירים את החטופים, מה אז? תראה, אני יושבת כאן ואני כבר שבוע ישנה במעל מילואים שלנו בירושלים, כאילו זה המשך המילואים שלי, כי אני מאמינה בלב שלם שיש אחרינו כוח אדיר. אני באתי מהשטח, אני שומעת את הכוחות, ועוד הרבה אנשים מגיעים אלינו את המעל ומדברים על אותם קולות. אני יודעת שיש לנו כוח אדיר לעשות מה? להשפיע ולהלחיץ את הממשלה לפעול בדרכים שבאמת מתכתבות עם המציאות.